צחי וקסמן חוזר אלינו. שוב שלום, צחי. שלום, בוקר טוב, מה שלומכם? בסדר, טוב, אז עוד לפני, אמרתי פשוט את מילת הקסם גשם, שקצת גרמה לי לחייך, אבל בינתיים ממש לא. מה הולך לקרות כאן ביומיים הקרובים? זהו, היום אנחנו סופרים את היום החמישי במספר, שבו הטמפרטורות במישור החוף יעלו מעל 40 מעלות, ואני יכול לבשר לכם שמבדיקה שעשינו קודם לכן, 50 שנה באזור שפלה ומישור החוף, לא היה רצף כזה של 5 ימים מעל 40 מעלות, אפילו לא 4 ימים מעל 40 מעלות. זו עדיין לא הבדיקה המקיפה האחרונה. מה, לא היה רצף כזה מעולם בישראל, מאז שבודקים טמפרטורות? לא מעולם, אלא מאז שבודקים תחנה, למשל, תחנות מסוימות באזור גוש דן והשפלה, יש לנו מדידות של 50 שנה, ואפשר אולי לעשות בדיקות של 70 שנה, אבל כרגע בדקנו 50, לא היה רצף כזה של 5 ימים עם 40 מעלות ומעלה באזורים שקרובים למישור החוף והשפלה. אז זה סי שנשבר. לגבי ערכי הטמפרטורות, הטמפרטורות שנמדדו ברחבי הארץ, הן היו קרובות לשבירת סיים, אבל עדיין לא נשברו סיים ברוב התחנות, אבל הרצף כאן באמת מתיש, הוא יוצא דופן וחסר תקציב. כן, טוב, מתי זה הולך להישבר? בוא נדבר כבר על, במונחים כאלה. אז מחר אנחנו כבר נתחיל לראות מני ירידה קלה בטמפרטורות, במיוחד באזורים הצמודים למישור החוף. מדובר על טמפרטורות של כ-36-39 מעלות, ולא 43-42. עדיין חם מאוד גם מחר. ביום שישי כבר תרד מדרגה נוספת מגל החום, כלומר, הטמפרטורות יתחילו לרדת בהרבה אזורים בארץ, קרוב ל-5-6 מעלות. תגיד, בוא נדבר רגע לקראת סוף שבוע, כי סוף שבוע בטח אנשים אולי ירצו לצאת לטייל, ללכת לים, עכשיו פתחו את החופים, יהיה מזג אוויר נוח? שבת הקרובה תהיה נוחה להפליא מאשר מה שקורה בימים האחרונים, עם טמפרטורות נוחות לעונה, אוויר טוב, רוח נעימה, הרבה עננים, אפילו איזה שהם כמה טיפות של גשם, ונתייחס למה שאלקס אמרה קודם לכן, אנחנו רואים, אפשר לומר זאת בזהירות, אנחנו רואים שלקראת יום ראשון עשויה להתפתח במזרח הים התיכון מערכת גשם, שחלק מהמודלים מסמלים אותה כמערכת חריגה, עדיין אין תמימות דעים לגבי זה, ולכן כדאי להשתמע גם מחר לגבי מערכת הגשם. אנחנו לא נפספס אותך, צחי, אל תדאג, אתה תהיה פה גם מחר. וביום ראשון. אנחנו תאילנד, יש פה מונסוני, מה קורה פה? לא בטוח שתאילנד, כי לא יהיה כל כך חם גם לפי מה שאנחנו מבינים, כי הטמפרטורות ישתנו. יכול להיות שעברנו יבשת, ואנחנו בכלל באזור טרופי עכשיו. אז אפשר גם ליהנות מקוקטיילים, עשו את הבריכה אם אנחנו בתאילנד. לא הבנתי, אי אפשר לצחוק מכל העולמות. תרשו לי לחזור לשאלה העתיקה שלי, תודה לצחי, תודה צחי.